שאלה הזאת נראית על פניה שאלה מאוד סבירה. גם כשהייתי בצבא, הרבה מאוד מחבריי שאינם שומרי מצוות שאלו אותי את זה. למה אתה מקפיד על כלי שלישי בשבת? וזה מה האמונה, זה משהו בלב, איזשהו חיבור לקדוש ברוך הוא, אמונה בקדוש ברוך הוא. מדוע שמירת המצוות וההלכה רלוונטיים לעניין? אני חושב שדבר שצריך לשים לב אליו זה שכל קשר משמעותי שיש לנו איננו רק בלב. אם אני אוהב את החברה שלי רק בלב, אבל זה לא יבוא לידי ביטוי בשום מס, פרחים שאני אביא לה, מעשים. אם זה לא יהיה מגובה במעשים, אז זה לא יהיה רציני. בוודאי ובוודאי כך מדובר בקשר הזוגי. המילה מצוות, כפי שכבר העירו הרבה, יש בה את המילה צוות. זה משהו שמחבר אותנו לקדוש ברוך הוא, זה החיבור שלנו לקדוש ברוך הוא. ואי אפשר להגיד רק אני מאמין בלב, כמו שאי אפשר להגיד אני אוהב רק בלב. אם האהבה היא באמת גדולה, היא תתבטא במעשים, וזה מסיבה מאוד פשוטה, כי הקיום האקזיסטנציאלי, הקיום שלנו, הוא של גוף ונפש, ככה אנחנו בנויים. אנחנו אנשי יצורים שהם גוף נפש. אי אפשר לשים את המשקל רק על דבר אחד, יש כל הזמן אינטראקציה. בין שני המרכיבים האלה, אחרי המעשים נמשכים הלבבות, כמו שמלמד אותנו ספר החינוך, וגם אחרי, בעקבות הרגשת הלב, בא, זה, אני רוצה לבטא את הרגשת הלב שלי, לממש אותה במעש. לכן העניין הזה של אני מאמין בלב, בלב בלבד, הוא פשוט טענה שלא מתאימה להוויה האנושית שלנו, ואין לה קיום אנושי. צריכים להתייחס לקשר שלנו ולקדוש ברוך הוא, כלא אני מאמין ש, אלא אני מאמין ב. אני מאמין בו איזושהי מערכת הדדית של תקשורת, של קשר. לכן מסביר רבי יהודה הלוי, עשרת הדיברות נפתחות באנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ולא באשר ברא את העולם. אנחנו מדברים על איזושהי זיקה, על איזושהי ידידות, על רשי אומר על הגמרא, ואהבת לרעך כמוך, כן? זה כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך, או לא, מה ששנוא עליך אל תעשה לחבריך, כשהילל אומר לגר, מה ששנוא עליך אל תעשה לחבריך, אז זה כלל, זה העיקר והיתר, צוות תלמד. הרי יש פה שאלה מאוד ברורה, הרי איך מה ששנוא עליך הוא הכלל של הלכות כשרות או הלכות שבת. זה לכאורה מחסר רק את התחומים של בן אדם לחברו, אבל התשובה היא, שרעך פה זה הקדוש ברוך הוא. כמו שאתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יהיה טוב איתך, תהיה גם אתה טוב איתו. כן? אז זה נכון גם על הבן אדם לחברו כפשוטו, אבל גם פשוט ההתייחסות לקדוש ברוך הוא כרע, או יותר נכון כאבא, או כמלך מצווה, הרבה מאוד דברים, כל מיני מודלים של התייחסות לקדוש ברוך הוא שכולם נכונים, אבל אנחנו מדברים על איזושהי מערכת של קשר שממילא היא חייבת לבוא לידי ביטוי, כמו כל אהבה, לא רק בלב, אלא גם במעש.